תופסי התורה לא ידעוני. אתה בא ללמוד תורה, מה יצא לך מזה? אם חזרת הביתה, מה יישמת, מה הפנמת? מה שינית במחשבה, מה שינית בגישה? האם נהיית מישהו אחר? או שנשארת אותו דבר רק עם עוד קצת גאווה, שאתה גם יודע תורה. שכאלה באים לשיעור תורה, לא רק שלא קנו כלום, קנו עוד קצת גאווה. קרא לך, הייתי בשיעור, חל הזמן, שמעתי קבלה, אני יודע דברים גבוהים. מה זה גבוהים? גבוהים, חבל לך על הזמן. איזה גובה? חבל על הזמן. הבנת משהו? לא, זה מאוד גבוה. מתי נפסיק עם השטויות, מתי? מתי נפסיק עם השטויות ונתחיל להבין, רבותיי, שעבודת השם זה לא בדיחה, זה משהו גדול ונשגב ונורא, ונבין שצריך להפנים, ונבין שצריך לשמוע דברים של גדולי עולם, דברים של ענקי רוח שחיו בכל הדורות כולם ונתנו לנו הדרכה. נלמד מטעויותיהם של עם ישראל, מטעות של עם ישראל שאנחנו היינו בתוכם בחטא העגל, ששנייה אחת השם עזב אותנו כביכול, משה רבנו עלה למעלה המנהיג שלנו, ותוך רגע כבר שרו מהר מן הדרך, אשר ציוויתים עשו להם עגל מסכה. איבדנו את הדרך, תוך שנייה עלובה קלה מזנה בשעת חופתה. מזעזע.